בסדר. זהו. יפה, בסדר. טוב, חברים, אז לי קוראים אמיר ברמן, אני יועץ משפטי לבעלי עסקים. אני נמצא במשבצת של ניהול סיכונים בעסקים, מתוך כוונה להגן על העסק, פעולות שהן פרואקטיביות, שמנסות למנוע את הסיכון הבא שיכול להתממש, גם כל מיני סיכונים, ונעבור רק לאיזשהו, אנחנו רוצים לעבור, זה לא עובר. למה זה לא עובר? זה עבר, זה לא עובר. אתם רואים אותי? זז אצלכם משהו זה אצלכם עבר? זז? קודם זה עבר. רגע, לא, אצלי זה לא עובר. אז מה אתם גם רואים? אצלנו. לא, מה אתם זה לא רואים? עובר. לא עובר. תסיר ותשתף שוב. אוקיי, עכשיו לא עובר. תלחץ על המסך כמו שלחצת קודם. רגע, על מה אתה מדבר, עובר או לא עובר? המצגת. השיקופי. אני רואה איך ייפוי כוח מתמשך מגן על העסק שלך, אני רואה אוקיי, את אבל אני רוצה השיקופית לעבור הזאת. לשיקופית הבאה. עבר. יפה. הנה עבר, עברה. עבר, עבר. אתה רואה, אז, היית צריך להתייעץ איתי. אז אוקיי, אז אני שומר לעצמי. אז תראו את השקף הזה, ושימו לב, הנה העסק שלנו, זה יכול להיות עסק קטן, בינוני, חברה ענקית. ככל שהחברה יותר גדולה, ככה הסיכונים הם הרבה יותר גדולים. אני יכול להגיד לכם שבחברות גדולות מדברים על מאות ואלפי סיכונים. אז אנחנו רק נתייחס לדברים הבסיסיים. לדוגמה, בכל עסק, אחד הסיכונים המשמעותיים זה חוזים שהם לקויים. לדוגמה, חוזה שהוא לא סוגר את כל התנאים עם הלקוח, אין הגדרה מה היקף העבודה, מה האחריות של הבעלים, קורה אם יש איחור, ומה קורה אם יש סכסוך. למשל, אני ממליץ לבעלי העסק להכניס סעיף יישוב סכסוכים שאומר, כל סכסוך לא מגיע לבית משפט, הוא יכול להיגמר בגישור, הוא יכול להיגמר בבוררות, אבל בשום פנים ואופן הוא לא מגיע לבית משפט. ולמה? כי אם אני הולך ומגיש תביעה לבית משפט, אז אני יכול ללכת לטיול של שנתיים שלוש, ואחרי שנתיים שלוש השופט אומר לי, טוב, צאו החוצה ותסיימו את העניין, אני לא רואה מזה כלום, מי שמרוויח זה העורך דין, וזה לא משתלם. אבל אם אני הולך לבוררות, השליטה היא בין בני הצדדים, הם מסיימים את הסכסוך במהירות, הם יכולים להמשיך אחר כך לעבוד ביחד, בלי כאבי לב. כמובן שישנם גם סיכונים נוספים, למשל תת ביטוח, אם אין אחריות מקצועית, אם יש מישהו שנפל אצלי בעסק ושבר את האגן, אולי אחריות צד ג', אחריות על העובדים, סחורה ששלחתי ללקוח, נפגעה בדרך, המבנה חס ושלום נשרף, ישנם סיכונים נוספים, עובדים, חוק הגנת הפרטיות. אני לא רוצה להמשיך לדון בזה, אבל הסיכונים הם מאוד גדולים, וכמובן שכל העסקים הם חשופים, גם עוסק זעיר וגם חברה ענקית ועמותה. כולם חשופים לתביעות האלה. אוקיי, עכשיו אנחנו הגענו לנושא המרכזי בהרצאה, ואני רוצה לשאול אתכם, איך אתם הייתם שולטים על העסק או מנהלים את העסק, אם לדוגמה הייתם נוסעים עכשיו לתאילנד או לגרמניה לאיזה שבוע 10 ימים, ואתם צריכים לנהל את העסק. אז איך אתם חושבים שאתם יכולים לנהל את העסק? אז אני מאמין שהדרך הפשוטה ביותר, או זה בוואטסאפ, או במחשב, או למי שיש לו את התקציב להחזיק קו עם חוץ לארץ. וזה באופן עקרוני, זה פחות או יותר השיטה. עכשיו, מה קורה אם אני בתור בעל עסק לא נמצא בקשר עם העסק? פשוט האינטרנט לא תקין או משהו, ואני צריך מישהו שיוכל לעזור לי בעסק ולהיכנס לנעליים שלי. במילים אחרות, מה שאני אומר לכם זה שברוב העסקים, זה יכול להיות מנכ"ל, זה יכול להיות בעל עסק קטן, אנחנו למעשה החוליה החזקה, שכל המידע נכנס אלינו ויוצא מאיתנו, אנחנו נותנים את ההוראות, שואלים אותנו שאלות, אנחנו מסייעים, אנחנו נותנים הוראות לבנק, אבל למעשה אנחנו גם החוליה החלשה בעסק. למה?
כי בגלל שכל העוצמה נמצאת בידיים שלנו, וברגע שאנחנו מנוטרלים, למעשה העסק הזה מפסיק לתפקד. אז אנחנו עוברים עכשיו לשאלה שהייתי רוצה אני אענה כמובן על שאלה היינו רוצים במצב שהעסק נמצא בעסק, איך הייתי רוצה שהעסק הזה יתפקד, כן? אני באופן אישי, אתם בטח לא יודעים, אבל לי היה פעם עסק שהיו בו בין 10 ל-30 עובדים, עסק בתחום הבנייה, עסק יחסית גדול, מאוד מורכב, מאוד מסוכן, קרו כל מיני עניינים שאני לא נכנס עכשיו לספר עליהם, אבל עכשיו בדיעבד כשאני מסתכל על זה, אז כשאני לא אמצא בעסק, הייתי רוצה שתהיה לי איזו תוכנית מגירה, שברגע שקורה איזשהו אירוע, אני שולף את התוכנית הזאת, וכולם יודעים מה לעשות. אבל למעשה, התוכנית הזו היא למעשה מין פלקט, שכדי שהיא תעבוד, אני צריך להכין את התוכנית מראש. ומה זה אומר? אני הייתי רוצה להדריך אנשים אני חושב שהם טובים, יכולים להיכנס לנעליים שלי, שהם ידעו מה לעשות, שאני יכול לסמוך עליהם, שיהיה להם אפשרות, שיהיה להם הרשאה בבנק, או מול ספקים ולקוחות, לעשות כל מיני דברים שאני הייתי עושה, כן? ככה אני רואה בוויז'ן שלי. ייפוי כוח, כמו שהתחלנו לדבר עליו, זה למעשה הנושא של ההרצאה, אנחנו יודעים מה זה ייפוי כוח מתמשך, אנחנו עושים את זה להורים שלנו, זה למעשה איזשהו כלי נהדר, מאפשר להורים לרשום, לעשות תוכנית הוראות, מה הם היו רוצים שאנחנו נעשה במקומם, בגוף שלהם, איפה לשכן אותם, מה לעשות עם הרכוש, הכל נעשה ונרשם בזמן שהם עוד כשירים, וזה נכנס לפועל כשהם כבר לא כשירים. עכשיו, זה כלי מדהים, אבל צריך להפריד ולראות איך הייתי רוצה שייפוי הכוח המתמשך הזה יעבוד בעסק שלי, כן? אני הייתי רוצה שבייפוי כוח יירשמו כל מיני אנשים שהם אנשי אמון, והייתי רוצה לתת להם סט של הוראות שיהיה נוח ומובן וברור לאנשים בדיוק מה אני מבקש ובאיזה אופן אני רוצה שהעסק הזה יעבוד. ייפוי כוח רגיל, כן? בוא נניח שאני עכשיו נסעתי לחוץ לארץ ואני נתתי ייפוי כוח לאשתי, שבזמן שאני לא נמצא, הבנק רוצה שאני אעשה כל מיני פעולות בצורה פיזית, פרונטלית, אז אני נותן לה ייפוי כוח, והיא הולכת ועושה במקומי דברים. אבל מה קורה אם אני לא כשיר? אם אני לא כשיר, ייפוי כוח רגיל מתבטל. אין אפשרות להפעיל חשבון בנק אם האדם ייפוי כוח אינו כשיר. לעומת זאת, ייפוי כוח מתמשך נכנס לתוקף כשהבן אדם הוא לא כשיר. זה הבדל משמעותי. זה למעשה מאפשר לעסק לעבוד בזמן שאני, או חס ושלום בעל העסק, מפסיק לתפקד בכלל. תכף אנחנו נדבר על אלטרנטיבות ואופציות. הנה, האלטרנטיבה השנייה שיכולה להחליף ייפוי כוח מתמשך זה מינוי אפוטרופוס. עכשיו, מה ההבדל בין שני הדברים האלה? בוא נניח שלא היה לי ייפוי כוח מתמשך, והעסק מצריך עכשיו למנות מישהו שיוכל לתפקד בעסק. למשפחה אין מישהו שהוא מקצוען שיודע לעשות את העבודה, העסק למעשה משותק. האלטרנטיבה היחידה שיש בפניי זה ללכת לבית משפט ולבקש שמישהו יבוא ויפעיל את העסק. זה יכול להיות מישהו אחר שאני מכיר ואני סומך עליו, וזה יכול להיות שבית המשפט ימנה איזה מינוי אפוטרופוס מקצועי שהוא יבוא לעסק. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאותו אפוטרופוס שלא מבין לגמרי, הוא לא עבר הדרכה, הוא לא מכיר לגמרי את העסק, גם אין לשום אינטרס שהעסק הזה יתפתח כמו שאני בתור בעל העסק הייתי רוצה. הוא רוצה לשמר את העסק, הוא לא מוכן להסתכן, לחשוב 10 פעמים אם להוציא כסף, אם
אם פתאום עכשיו לגייס עובדים חדשים, כי פתאום יש עבודה חדשה, הוא לא בהכרח יהיה מוכן לחתום על עבודות ועל פרויקטים חדשים, כי הוא לא מבין בזה. אז מה קורה במצב כזה? במצב כזה, כל פעולה שהעסק דורש, היא לוקחת המון המון זמן. והדבר יותר גרוע זה שכל דבר צריך לקבל את אישור של בית המשפט, כל פעולה. כמו שאני למשל מנהל תיקי פשיטת רגל, אז הנאמן, על כל פעולה הוא צריך לקבל אישור של בית משפט, שום דבר הוא לא יכול לקחת על עצמו. הלאה. אמיר, אפשר להעיר משהו? בבקשה. זה, קודם כל, היפוי כוח מתמשך הזה, כלפי מי הוא? מי יקבל את רגע, אנחנו לנהל נגיע. עסק? אנחנו נגיע, תכף. בסדר? אוקיי, כי זה מזכיר לי את הרעיון של ביטוח שותפים. אתה מכיר את הדבר הזה? שותפים? ביטוח שותפים, כן. תפרט. אתה עושה ביטוח חיים וביטוח אובדן כושר עבודה לכל כן. אחד משני השותפים בעסק, כמובן עם חוזה שיכול להיחתם אצל עורך דין או לא, אבל שם כתוב שחס וחלילה במקרה של פטירה, חברת הביטוח משלמת, לא יודע, 1,000,000 שקל, מעריכים פחות או יותר מה שווי העסק וכן הלאה, זה מקבל את המשפחה של הנפטר, והיחיד שממשיך זה שנשאר בחיים. אוקיי, זה במקרה שיש בדיוק שותפים. אותו רעיון שעכשיו אתה אומר. כן, אין זה שאלות, במקרה שיש והבן אדם יכול- שותפים, ובמקרה מה? שיש כמובן הסכם מייסדים שכותב את כל הדברים האלה, שזה למעשה חלק אוקיי, תקרא לזה הסכם מייסדים. אבל זה אוקיי. הרעיון, שיהיה המשכיות בלי שיבלבלו יותר מדי את הראש. כן, זה מקרה ספציפי כשיש שותפים. כן, אוקיי. בדיוק. אז בוא עכשיו ניכנס למקרה בוחן. זה סיפור של אבי. אבי בן 42, יש לו בית דפוס משגשג, 8 עובדים, יש לו פרויקטים נהדרים, כל מיני חברות ממשלתיות, הוא עושה מחזורים של מיליונים, ונייר, חומרי דפוס, ויש לו ספקים, והעסק ממש ממש מצליח והוא אנרגטי, נוסע על הטימקס שלו מלקוח ללקוח, ויום בהיר ואחד, חס ושלום, מה שקרה לו, תאונה שפירקה לו את הגוף, בבית חולים נאלצו להרדים אותו לתקופה מסוימת כדי לשקם את הגוף שלו, והוא מורדם ומונשם במשך 3 חודשים, ורק אחרי חצי שנה הוא חזר לעצמו. עכשיו בוא נסתכל על העסק, מה קרה בעסק? בעסק, בחודש הראשון, לא היה לו כמובן ייפוי כוח מתמשך, וגם לא היה מחשבה שיקרה משהו, וזה מה שקורה אצל האנשים, הם לא חושבים שזה יכול לקרות. בחודש הראשון העובדים מזועזעים, והם נותנים כתף, נכנסים מתחת לאלונקה, הכל מתקתק, עובד כמו שצריך, מגיע 10 לחודש, אין משכורת. למה אין משכורת? כי הבנק חסם את החשבון. מה עושים? המשפחה רצה מהר מהר, מבקשת בקשה למנות אפוטרופוס, וזה לוקח זמן, והזמן מתגלגל שוב, ומגיע כבר החודש השני, והמשכורת לא מגיעה, והעובדים עם כל הכבוד לבעל הבית אומרים, אבל אנחנו צריכים לקבל שכר הביתה, ואנחנו בלי משכורת, גם אנחנו נתרסק. וכבר העבודה לא מתחילה לדפוק, לא ממשיכה לדפוק, חומרי גלם לא נכנסים, כי ספקים לא קיבלו את הכיסוי של ההתחייבויות הקודמות, אין חומר גלם, הלקוחות לא מקבלים את הסחורה בזמן, הם כבר אומרים, אוקיי, אנחנו נלך ללקוחות אחרים, והנה לאט לאט מה שקורה, העסק הנהדר הזה מתפרק מול העיניים, זה מה שקורה. אז מה עושים כדי למנוע את המצבים האלה? כשבאים להקים כזה ייפוי כוח מתמשך, צריך להפריד בין כמה דברים. כל הנושא הרפואי, האישי, המשפחתי, כמובן שהוא צריך להיות בידי המשפחה, כי הם יכולים לשמור ולגונן על בעל העסק ולתת לו את הטיפול המתאים, אבל בנושא המקצועי חייבים להפריד ולמנות מישהו שיוכל להיכנס לנעלי בעל העסק, והוא גם ידע מה לעשות, וכמובן שצריך לעשות לו הדרכות ולהכין אותו מראש, כדי שהדברים האלה לא ייפלו כרעם ביום בהיר. עכשיו, סליחה שאני מסתכל על התמונות, ואתם בטח רואים שאני מסתכל הצידה,
זה בגלל שהתמונות הן בצד. אז אני כל פעם שאני נזכר, אני אסתכל על הנקודה הזאת למעלה. אוקיי, עכשיו אתם אומרים, אוקיי, בסדר, הרעיון נשמע נהדר, אבל איך אנחנו שומרים על העסק, כן? איך אנחנו נותנים את המפתחות למישהו, שעם כל הכבוד, כנראה שיש לו אינטרסים משלו, וזה יכול לגלוש למצבים לא נעימים ומאוד מסוכנים. אז מי שומר על השומרים, ואיך אפשר למנוע את התקלה, או איך אפשר להמשיך להתקדם בהפעלת העסק בצורה ברורה, שלכולם ברור הכל. אז ישנם התניות הפעלה. נניח, העסק, כולה אתם מבינים כמוני בייפוי כוח מתמשך, ואתם יודעים שכדי להפעיל את המנגנון צריך לקבל אישור מגורמים רפואיים, לשלוח לאפוטרופוס, והעסק הזה יוכל לפעולה ולהגיע עם האישור לבנקים ולכל מי שצריך, וזה למעשה הפעולה הראשונה. עכשיו, אפשר, לפני שעושים אותה, לנסות להרוויח קצת זמן ולהפעיל אותה יותר מאוחר, מתוך הנחה שיכול להיות שאותו אדם שיצא מכשירות, יכול להיות שהוא יוכל שוב לעצמו, ולכן צריך לדחות כמה שאפשר עד לנקודה שלא ניתן. למשל, כי אם למשל התשלום משכורות הוא ב10 לחודש הבא, ואנחנו בתחילת החודש הזה, אז בואו נמשוך כמה שבועות ונראה, אולי משתנים הדברים, ואם לא, אז בלית ברירה נפעיל את המנגנון. עכשיו, אמיר, התהליך שאתה מציע לא ברור לי. אצל מי אני כותב איך קוראים לזה? את המסמך הזה. כן, אצל מי אני כותב? איפה מפקידים אותו? מי זה שיפעיל ויגיד, עכשיו תפעיל אותו? אז אני אתן ככה הסבר קצר. ייפוי כוח מתמשך זה מין כלי שקודם כל צריך לקבל סמכות לעבור איזה קורס ולקבל הסמכה מהאפוטרופוס שמאפשר לי לבצע את הדבר הזה. המנגנון הוא שאני הולך, יוצר קשר עם אותו אדם שרוצה להפקיד ייפוי כוח מתמשך, אני עושה לו שאלון, אני בא איתו לאיזשהו דין ודברים ואני שומע ממנו ועורך עבורו את הבקשה. ישנה בקשה שהיא מסודרת, את הבקשה הזו אני שולח בצורה מכוונת לאפוטרופוס, בצורה, כמו שאמרתי, מכוונת, מקבל אישור עליה, וזה מופקד אצלהם, כן? זה מופקד שמה ומחכה, יכול לחכות כל הזמן, ויכול לחכות עד לרגע שפתאום קורה משהו. אם זה אצל ההורים שלנו, אז זה ברגע שהם כבר לא קשירים, הם אולי חס ושלום נכנסו לדימנציה, אז אני מקבל הרופא גריאטרי, אישור על זה שהם כבר לא קשירים, אני מעביר את זה עם בקשה מכוונת דרך המחשב, זה מיד, ממש מהר מאוד אני מקבל אישור, והאישור הזה איתו אני יכול לעבוד ולהפעיל את העסק, או לפעול, להיכנס לנעליהם של ההורים ולעבוד שם בבנק. וזה לא מתמשך מעבר לשבוע, שבועיים, זה נעשה מעט מאוד, פחות, יום-יומיים זה קורה. יום-יומיים זה קורה. ואז זה שאני מייעד אותו להיכנס במקומי, הוא מתחיל להיכנס בלי שום שאלות. לא מתחיל לעשות לו רגליים. תכף אני אדבר על זה עכשיו. עכשיו, אחרי שהפעלנו את הייפוי כוח המתמשך הזה, ישנו, הנה אתם רואים בשורה השלישית, מנגנון האדם המיודע. מה זה אומר? כל פעולה שקורית, כן, בתהליך הזה, מעביר מידע לאדם המיודע שהוא עושה ביקורת ברמה, בוא נאמר, בהיקף של רמה 1. כל פעולה שהמיופה כוח רוצה לעשות, זה יכול להיות להוציא 10,000 שקל, לעשות פעולה גופנית, לעשות פעולה בעסק, הוא חייב לשלוח התראה לאדם המיודע. עכשיו, המנגנון השלישי של הבקרה, זה מנגנון שיכול להירשם בתוך הייפוי כוח המתמשך, זה הוראות של בעל העסק, איך מנהלים את העסק. וזה אומר ישיבה שבועית בין הדירקטוריון, זו יכול להיות המשפחה, לבין אותו מנהל שמונה,
כל בקשה שלו שהוא רוצה צריכה לקבל אישור, חתימה על הצ'קים, יכולה להיות של בעלי המשפחה. הכל הופך להיות בצורה סימולטנית, ביחד, בצורה מקבילה, באופן הזה שהעסק הזה ממשיך לעבוד, ויש סיעור מוחות בין הצדדים, שואלים ומתנהלים ומתדיינים, וככה הדברים נעשים בצורה ברורה ואחראית. נעבור עכשיו למשהו שקשור לשאלה ששאלת, מהם גבולות הגזרה של הכלי הזה? כל פעולה שהיא גדולה, מעל 100,000 שקל, או פעולה משמעותית, למשל רוצים למכור את המשרדים של החברה, מצריכה אישור של בית המשפט. זה כבר חומה שהיא דף יותר רחב, היא הרבה יותר אובייקטיבית, ובית המשפט שואל את השאלות למה צריך את הדבר הזה, האם אין איזושהי פעולה אחרת שאפשר להגיע לאותה מטרה בלי לעשות פעולות דרסטיות כאלה, וברגע שהדברים מניחים את הדעת, בית המשפט נותן אישור ואפשר לעשות את העבודה הזאת. עכשיו, יש חיסרון לכלי הזה, כמו שאתם זוכרים שאמרנו שיפוי הכוח מתמשך, יפוי הכוח הרגיל פוקע כשהבן אדם מפסיק להיות כשיר, יפוי הכוח מתמשך הזה פוקע כשהבן אדם חס ושלום נפטר. אם הוא נפטר, אין יותר יפוי כוח מתמשך, ואנחנו עוברים לעולם של צוואות, ששם כתוב בצוואה דברים, מה קורה אחרי המוות. כעיקרון, אנחנו הגענו לסוף ההרצאה, זה לא יאומן. המסר שאני רוצה להגיד לבעלי עסקים, זה שהם צריכים לגלות מנהיגות עסקית לא רק על ההגנה האישית שלהם, אלא גם הגנה על העובדים, על המשפחה, על הלקוחות, על הבנקים, כדי שחס ושלום קורה מצב שאם עסק קורס, אז סביבו כל האנשים שתלויים בו, שנתנו בו אמון, הם גם עלולים לקרוס, והנזק הוא הרבה יותר רחב. אז ברגע שעושים את זה מראש, אז אפשר למנוע המון סבל, אפשר למנוע, ואפשר ממש להגיע לפתרונות מאוד מאוד טובים, וכמובן שברגע שאותו אדם שהפסיק להיות כשיר, חוזר לעצמו, כמו שיוסי שלנו, אחרי חצי שנה הוא חזר לעצמו, אז היפוי כוח מפסיק להיות בתוקף, והוא חוזר וממשיך לנהל את העסק כרגיל. זהו, אז עכשיו אנחנו פתוחים לשאלות, אם אתם רוצים לשאול, אני אשמח מאוד לענות. האם גם הדבר הזה, מתי חוזרים לעבודה וביטול כוחו של המיופה כוח כתוב שם? כן, כן, כן. ברגע שמקבלים אישור מרופא שהאיש כשיר, שולחים בקשה לאפוטרופוס ועוצרים. עוצרים ואפשר אחר כך להפעיל שוב, אפשר לבטל ולעשות אחד חדש, לתקן את כל מיני הוראות שלמדנו, הרי אנחנו לומדים כל הזמן תוך כדי תנועה, כמו שאנחנו לומדים כשאנחנו עושים הסכם התקשרות, ופתאום יש איזשהו אירוע חדש שלא היה מוכר, אז אנחנו מתקנים אחורה תוך כדי תנועה את הסכם ההתקשרות, כדי למנוע את הסכסוך הבא, אז גם פה אנחנו כל הזמן לומדים ומתקנים תוך כדי תנועה. כן. טוב, תודה. יופי. שמחתי מאוד לספר לכם, ואנחנו ניפגש בהרצאות אחרות מעניינות, שקשורות למשל למה נכון ללכת להליך בוררות על פני הליך משפטי. זה אנחנו נעשה הרצאה מעניינת על הליך בוררות מזורז שפיתחתי, שהוא קצר מאוד, תוך שבוע-שבועיים אפשר לקבל פתרון, גם על זה נדבר.